עוזי הנדל ומשה הנדל, וההורים שניהם, כמו שאמרנו מקודם, מדרוביץ', האימא ממשפחת חייס ואבא ממשפחת הנדל. והסיפור, המעשייה של החודשיים, שלושה חודשים האחרונים סך הכל, התחילה בזה שיצא באימייל של הארגון, מי יודע מי מכיר את דוקטור מיכאל חייס. ומי שואל, מי מבקש את זה? חוקרת מסוימת בשם ראפר בפולין, שהתעניינה בקשר לאיזה תמונות מסוימות של ברונו שולץ, שדוקטור מיכאל חייס תרם אותם או לא תרם אותם למוזיאון היהודי בפולין. איך שאנחנו ראינו, ואנחנו בעצם לא היינו קשורים כל כך לעניין הזה של דרוביץ', זאת אומרת, אנחנו ידענו כמובן שאנחנו הורים מדרוביץ' והכל, היינו סך הכל בכנס אחד שנה לפני זה בתל אביב, אבל בטח ידענו שאנחנו קשורים למשפחת חייס, וגם זכרנו את השם. ויש לנו ספר שבעצם על משפחת לאוטרבך, שממנו יצאו כל מיני ניסויים וזה שקשורים למשפחת חייס. אז האמא קשורה באיזשהו צורה, האמא בעצם היא משפחת חייס, דרך משפחת לאוטרבך, בספר נמצא פה אצל האדון, ושם ישנם, מפה הגענו, אנחנו קשורים למשפחת חייס. שמענו עוד פעם את הדרישה הזאת לדוקטור מיכאל חייס, וכמובן ניגשנו לספר, ומיד ראינו שזה בעצם אח של הסבא שלנו. זה אח של האבא של האמא, שאנחנו לא הכרנו כי הוא נרצח במלחמה, תיאופיל חייס, שהם היו בעצם ארבעה אחים, דוקטור מיכאל חייס, תיאופיל חייס, שניהם היו עורכי דין, הבנתי, די רציניים בתקופה עם דרוביץ', ועוד אחות רגינה, ועוד אח אדוארד או משהו כזה, שנרצח במלחמה. מפה לשם התחלנו להתכתב עם החוקרת. זה סבא שלך, כן? כן. אח של סבא. אח של סבא, כן. הדוקטור מיכאל חייס זה אח של סבא, תיאופיל חייס. הם היו עוד שני עוד אחות ועוד אח. ואנחנו נכנסנו כי היה לנו קצת חומר והתחלנו להתכתב עם החוקרת. העניין הוא שכל אימייל, כל התכתבות שכתבנו, כל יום משהו, מעשייה חדשה, כל יום הוביל לסיפור חדש. והסיפור האחרון בכל הסיפור החדש, שהצליחה להוציא לנו, ככה אני חוזר, מגיע לסוף, הצליחה להוציא לנו תמונה מסיום גימנסיה ב-1940 בדרוביץ', שמופיע שם, מופיע שם ליד דוקטור, ליד ברונו שולץ, מישהי שלא זיהו אותה, ישנה פה אוטליה הגברת, שהיא זיהתה את התמונות האלה של זה, ולא זיהתה את הבחורה שעומדת ליד ברונו שולץ. איך שראינו את התמונה, זיהינו מיד את האימא שלנו. זאת אומרת, פעם הראשונה שראינו איך נראתה האימא שלנו, שהייתה בת 18. בגיל 18. ואני סיפרתי לך דבר חדש. אז זה פעם הראשונה, כן, גם שמעתי עכשיו עוד סיפור. אז זיהינו מיד את זה, את האימא, והתחלנו להתכתב לעניין של האימא, וזה באמת הייתה, זה באמת התמונה של האימא והכל. אבל מה עוד פעם אני חוזר, העניין הוא שמאימייל לאימייל התקדמנו הלאה. כל פעם היא ביקשה פרטים על מיכאל חייס, ויש לנו בספר עדות שלו אחרי המלחמה. מיכאל חייס הייתה לו בת בשם ניוטה. כשהיינו פספוסים וקטנים, אנחנו מהקריות בחיפה, את אימא, זה היה בשנת 1960, ביקרה מישהי מאוסטרליה, זה מה שידענו, היינו ילדים, מישהי מאוסטרליה. אח שלי שאל את אימא מי זו, חברה מאוסטרליה. מתברר שהיא בת דודה שלה בכלל, זה לא חברה. רק לא רוצו לספר, אני לא יודע. למה? אני שואל, לא, למה? תשאלי. אולי אינן היו חברות ודם בנו דודות. תשאלי פה את הזה. סימן שאלה. זה שאלה פולנית. אני אותה הזאת. זהו, אני אותה הזאת היא הבת של דוקטור מיכאל חייס. באיזשהו שלב, לפני כמה שנים הצלחנו להתחבר ולגלות בעצם שיש לה שתי בנות באוסטרליה, שהן בעצם בנו דודות שלנו קצת רחבות. כן, משהו כזה, אבל לא, הקשר לא נמשך ולא זה. כרגע מהסיפור של החיפוש של התמונות, אז התחברנו עוד פעם לבנות דודות באוסטרליה, ועכשיו כבר כל האימיילים זה לאו, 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 אני יודע. לא יודע, כן, זה. השלם לחוקרת, הצלחנו להשלים בעצם רוב השאלות שהיא שאלה. את הפאזל. כן, כי השאלה העיקרית שלה הייתה, מה קרה שהדוקטור מיכאל חייס, מי הוא היה בכלל, ומה פתאום הוא תרם או לא תרם, או שלקחו ממנו את התמונות של ברונו שולץ. אני הצלחתי למצוא פה עדות בספר שאומר האדון דוקטור מיכאל חייס, אחרי המלחמה, שאחרי כל מה שקרה במלחמה, הוא בעצם נמאס לו מכל העיסוקים שהיו לו, והוא היה, אני מבין, עורך דין די רציני בתקופה ההיא, עזב את הכל. והחליט להתעסק רק בנושא של אומנות. עכשיו, איך הוא הגיע לאומנות ולתמונות של ברונו שולץ? כשהוא היה ילד, הוא מספר את זה, זה הכל מסופר. כשהוא היה ילד, אצלו בבית, אצלם בבית היו תמונות של ברונו שולץ.
באיזשהו מקום הוא היה שייך לבוהמה בדרוביץ'. היה שם קליקה כזאת, כמו בתל אביב, של בוהמה. אז השלמנו לו את התמונה הזאת, ואז היא שואלת, אני ככה מספר קצת ראשי פרקים, איך העסק הזה התקדם, כי זה באמת היה די סיפור מרתק, איך זה התקדם. ואז היא שואלת החוקרת, למי יש תמונות שלה, מי יכול לתת תמונות של דוקטור מיכאל חייס, של מיכאל חייס. עכשיו, ההורים נפטרו. אנחנו לקחנו, הוא לקח, מישאל, אח שלי, לקח תמונות הביתה, ואני גם היה לי איזה שקית קטנה של תמונות של אמא. אמרתי, תמונות, בואו נראה. 60 שנה לא נכנסתי לתמונות האלה, 60 שנה לא נכנסתי לספר הזה. אמרתי, בואו נוציא את התמונות, בסקית ניילון, טק, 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 מוציאים תמונות. מתחיל לחטט תמונות, לפני המלחמה, אחרי המלחמה. אני רואה תמונה כזאת פולניה, כאלה, תמונות של הפולנים, שהפולנים היו שולחים. הופך מאחורה, כתוב בסך הכל קרקוב 1969. אמרתי, מי היה יכול לשלוח תמונה לאמא שלי בקרקוב 1969? לא כתוב שם, לא כתוב כלום. סרקתי את זה במשרד, שלחתי את זה. אמרתי, אם זהו באמת מיכאל חייס, אז כמובן זה הסבא של הבנות באוסטרליה, אני אשלח להם, שולחים להם את התמונה בלי זה, חוזר אימייל בשנייה, זה הסבא שלנו. חוזר אימייל, זה הסבא שלנו. ואז אני, ומה זה תמונה הזאת עם הסבא? אוקיי, שולח לחוקרת, זה עשה, זהו, והנה יש לנו תמונה והכל. ואז אני שואל את האוסטרליות, את הבנות דודות, כאילו, הרחוקות. אתם יודעות מאיפה התמונה הזאת? היא אומרת לו, אז אני אומר לו, בוא אני אספר לך. כי בספר כתוב, שיש שם את התאריך, אני לא זוכר, 18 נובמבר, משהו כזה, ככה, בכל מיני תוספות של הספר, שב-18 לנובמבר, ב-69, הוא התחתן פעם שלישית. זו תמונה מהחתונה שלו, שהבן 70 או משהו כזה, אני לא יודע אפילו, תמונה מהחתונה שלו, שהוא התחתן פעם שלישית. בקרקוב? כן, בקרקוב. הוא חזר לקרקוב. כן, הוא חזר. הוא חזר לקרקוב, הוא נפטר אחר כך ב-70 או 70 לרם, משהו כזה. ומפה לשם כבר התחלנו לשאול את האוסטרליות, תגידו, בכלל ידעתם שהסבא שלכם חי אחרי מלחמה? לא ידעתם. לנו, כשהחוקרת הזאת שאלה את השאלות, אנחנו אלה שסיפקנו את כל האינפורמציה למה שידענו, היא האוסטרלית לא סיפקה שום אינפורמציה. לא סיפקה שום אינפורמציה, תמיד חיכתה, לא הבנו למה. ובסוף שאלתי אותה, תגידי, ידעת שהסבא שלך היה חי? זה, ואימא שלה, ניוטה קראו לה, שהייתה אצלנו בבית, היא ידעה שאבא שלה חי? אז הם ידעו, כן, התשובה היא כן, הם ידעו שהוא חי. אני חושב שביקרו אותו, הם אמרו שביקרו אותו, משהו כזה, הם גם היו בדרוביץ', דרך אגב, האוסטרלית הייתה בדרוביץ'. הילדים שלה היו בארץ איזה פעם, פעמיים, לא נפגשו איתנו, אבל היו. לפני שהזמנו נסיעה לפולין, היינו כבר בפולין פעם אחת, אבל הזמנו איזה נסיעה לפולין, ולא תכננו כך לעשות, הם לא... לא ידענו ללכת לבקר לשום משפחה או שום קבר או שום דבר. מפה וכל הסיפור, בעצם הגענו בקרקוב, יש שם שני בתי קברות, יש שם את בית כנסת העתיק ובית קברות עד שנת 40, ואז כשבאנו לחפש איזשהו קבר, אמרו לו, לא, תמשיכו קצת הלאה, תלכו ברגל איזה קילומטר, ושלוש שם בית קברות יהודי. בבית קברות היהודי מצאנו את הקבר של האחות של דוקטור מיכאל חייס, היא בעצם האחות של הסבא שלנו, בת שלהם, ועוד איזה שתיים, שלושה קרובות משפחה מהעניין הזה. עכשיו, ראיתי פה ספר של דרובר. זהו, וככה אמרתי, בואו נראה אולי לאוטרבך, חשוב משהו במשפחות. אז יש פה תמונות, את תראי שם, יש שם תמונות של איזה שני דוקטור צבי לאוטרבך, עוד מישהו, צבי עיר של לאוטרבך. צבי עיר של לאוטרבך מופיע פה, נדמה לי שהוא מהצד של האמא. אני אכנס לזה, נדמה לי שהוא מהצד של האמא. שמי יונה טילמן, והרבה זמן אני יודע על דרוביץ', אני זוכר שאבא שלי גם היה הולך להזכרות, אבל הוא נפטר ב-1973, אז הייתי אז אלם צעיר, והתוועדתי עוד הפעם לאחרונה משיחה שקיימתי עם הבן של עמנואל שפר, שיש לו חנות ספורט, אז דרכו הגעתי לארגון, ואני מודה, ואני גם נרגש מאוד. מה השם הפרטי של בן של שפר? עמנואל. אבי. אני דיברתי עם אבי שיש לו חנות ספורט. הסבא שלי קראו לו יונה טילמן, והסבתא שלי קראו לה מינדל טילמן. הם מדרוביץ'.
האח הבכור של אבא שלי, הבן הבכור שלהם, קראו לו יצחק אייזיק טילמן, הוא היה מהנדס שלמד באיטליה, כל המשפחה הפסיקה ללמוד, עבדו כדי לפרנס את הבכור שלמד הנדסה באיטליה. אבא שלי הוא יליד 1906, עוד אחות ועוד שני אחים. למעט האח הצעיר בנימין, כולם היו נשואים עם ילדים. הבן שלי כעת חיפש קצת שורשים, אז מצאתי, גיליתי, שידעתי באקראי מאבא שלי שהוא היה נשוי והיו לו שלושה ילדים, לא ידעתי שום שם, שום דבר. וגיליתי עכשיו שאבא שלי שנולד כאמור ב-1906, ושמעתי ממנו גם פעם שהוא שירת בצבא פולני, שהוא התחתן ב-1930 עם גיטל רוזברגר. גיטל רוזברגר, אם מישהו מכיר את המשפחה, נולדו לו שלושה ילדים, אחד ב-1930, אחד ב-1932 ואחד ב-1933. יותר אני לא יודע, אני יודע שהוא הצליח לברוח לרוסיה עם אחיו מוניש מונדק שהיה גר בלוד, שהיה נשוי גם עם אישה וילד, ועם חבר שלהם בשם גוסטיק סטמפלר, שהוא היה גר גם בבני ברק לאחר מכן, והם היו ידידים של ההורים שלי, אשתו, גוסטיק ואשתו, יש לו בת, קוראים לה רחל. ומה ששמעתי מאבא שלי זה שהוא כשהוא היה ברוסיה, הוא עבד בגליציה, אבא שלי עבד בגליציה, הוא היה אינסטלטור, עובד בגליציה. בגליציה חברת קידוח נפט. הוא היה כנראה איש עמיד, כי הוא בנה לעצמו בית. ואבא של יהושע סיפר לי גם באיזה רחוב הוא היה גר. ומאבא שלי שמעתי שהבית הזה שימש כבית משפט. מאבא של יהושע שמעתי שהוא לא שימש כבית משפט, אלא שימש למשהו אחר. והוא היה ברוסיה כאמור, הוא ניהל מאפייה, עזר להרבה אנשים לחלק להם אוכל. הוא הגיע למחנה הקורים בגרמניה, אובגייסמרק, שאימא שלי גם הגיעה לשם, שם הם התחתנו, שם אני נולדתי ביוני 48, ובאוקטובר 48 הגענו לארץ. יותר אני לא יודע. שמי זה גגי ברוריה, אני בת למשפחת אוברלנדר. אני, כפי שהבנתי, יש כמה וכמה משפחות היו כמה וכמה משפחות אוברלנדר בדרור ביץ'. אני יודעת שסבא שלי היה לו מפעל לצינורות נפט. הם היו, לאבי היו עוד חמישה אחים. כולם למדו בחוץ, אחד למד בפראג, אחד בברלין. האח הצעיר הגיע ארצה בשנת 38, למד בטכניון, המשפחה כמובן נמנה אותו, הייתה משפחה עמידה, היה להם בית ברחוב לונה 13, זה מה שהצלחתי מאבא עוד לקבל. ואבי, כפי שאני יודעת היום מאחותי, אחרי נישואיו עבר ללבוב, הוא היחידי שלא למד והיה לו מוסך, והוא חי בלבוב, והיא מצאה את זה, היא חיפשה באתרים ומצאה חשבון מים שלו מלבוב. לכן אני יודעת שהוא חי בלבוב. עכשיו, בתקופת המלחמה הוא גויס מהצבא הפולני והשתתף במלחמה. היה נשוי, אשתו ושתי בנותיו נספו בשואה. והוא נישא לאימי, שהיא חיה בפולין. נישאה לטילמן. שאלתי היום פה, וכל כך היה לי, ממש הרגשתי צמרמורת כששמעתי את זה. נולד להם בן ב-1940, בעלה יצאה עם הצבא, היא לא ידעה עליו שום דבר, הבן באקציה נלקח, היא עבדה, היא הייתה תופרת והיא עבדה מחוץ לגטו בלבוב, ואז היא החליטה שהיא עוזבת, קיבלה ניירות של ארית בשם טקלה מרקביץ' והתחילה בנדודים שלה בכל מיני משפחות לעבוד. היו, איך היא סיפרה לנו, במעט שהיא סיפרה, החושים החייתיים של האנשים לגלות מתי מתחילים לחשוד בך ולעזוב את המקום ולהמשיך הלאה. הלכה לאיזושהי רופאת שיניים
והייתה צריכה לחזור אליה והחליטה שהיא לא חוזרת. ואותה בחורה שעבדה אצלה, נפגשו בכנסייה בימי ראשון, והיא אמרה לה, טוב שלא חזרת כי חשדה שאת יהודייה, והיא רצתה להסגיר אותך לגסטאפו. היא גם הייתה יהודייה. הם קיבלו דרך אגב את התעודות האלה מנשים שנפטרו בבתי חולים, חברות, חברים, ככה העבירו ביניהם את הניירת. סוף המלחמה תפסה אותה בקרקוב, ושם היא פגשה את דודי ודודתי, אח אבי, גוסטב, שאשתו עבדה אצל נאצי והחביאה אותו במשך שנתיים וחצי מתחת לספה, פה אמרו בארון ובלילה יצאו, הוא שכב אצלה שנתיים וחצי מתחת לספה במשך היום, ובלילה הייתה מוציאה אותו קצת להתאוורר. אבי השתחרר עם כל הנדודים שלו שהוא עשה לנו פעם הפעם, ולא הקלטנו אותו, ורק אני כל כך מצטערת על זה, אז כשהוא היה במלוא חושיו יכול היה לדבר. ובסוף נדודיו הוא הגיע לפראג, שם הוא שוחרר, יש לי את כל הניירת ואת המסמכים בבית של השחרור שלו, וכשהוא התקשר, אני לא יודעת למי בדרוביג' אמרו לו, אין לך מה לחזור כי אין כאן אף אחד. שמענו שיש לך אח, זאת אומרת, על האח בארץ הוא ידע, שיוסף בארץ הוא ידע. ושיש לך אח כנראה בקרקוב. והוא הגיע לקרקוב, ולאן הולכים לחפש משפחה? לדואר. והוא ניגש בדואר, והוא נתקל בבן אדם, והבן אדם הזה אומר לו, חייל, תראה לאן אתה הולך, זה היה אחיו. זה לדברים שקשה לתאר אותם, וקשה, כששומעים את זה, זה פשוט... אוקיי, וככה, ואימא שלי הייתה תופרת והתחילה לעבוד שם, והדודה שלי, דודה רגינה, תפרה אצלה. והיא עשתה את השידוך בין אבא לאימא. וזהו, והם עזבו את פולין, הגענו לגברזה, לגרמניה, אני נולדתי במינכן בסוף 46, ובתחילת נובמבר 48 הגענו ארצה, אחרי שנה נולדה אחותי. אבא עבד בחברת חשמל, דודי יוסף גמר פה את הטכניון בעזרה של אנשים, הגיע כמו שאמרתי לכם ללמוד, סיים את הטכניון כאן, עבד כמהנדס בחברת חשמל, ואבא הגיע ארצה כיוון שהוא היה מכונאי וכל גויס עדיין לצבא, במאי 49 השתחרר מהצבא והגיע לעבוד בחברת חשמל ועד שהוא יצא לגמלאות. זהו. והיום יש לנו, לי יש ארבעה ילדים, לאחותי שלושה, יש לנו בלי עין הרע, יחד 20 נכדים, יש 11 נכדים, לאחותי תשעה. אני אדע לזה. אנחנו, תראי, את יודעת, אני כל הזמן חושבת, משני אנשים בעצם שאיבדו את הכל, הכל, משפחות איבדו, וכל אחד בא ממשפחה גדולה עם ילדים ונשואים, עשינו משהו. עם ישראל חי. ובמיוחד כשאנחנו היינו ב-2006, היינו במסע בפולין, יחד עם ליאת הייתי שם, והגענו לבלזץ. והיה לי מאוד מאוד חשוב להגיע לבלזץ, כי זה האתר שבו הושמדו יהודי לבוב ויהודי דרוביץ'. אני הסתובבתי שם, אוקיי, גליציה. את יודעת, אני הסתובבתי שם כמו משוגעת. וכשהתחלתי לקרוא את השמות ולהגיד את זה. אבל השתחרר בי משהו, אמרתי, אני פה, ובמיוחד כשפה הייתה מלחמת לבנון השנייה. אנחנו נחתנו בפולין ב-13 ביולי 2006, כשפה פרצה המלחמה. והתלבטנו, כן לחזור, לא לחזור. כולנו מהקריה, מהקריות, אז אמרו לנו, לפחות אנחנו יודעים שאתם שם, שבו בשקט, אנחנו מסתדרים פה. וככה זה היה, זה היה בשבילי דבר אדיר, המסע הזה לפולין, במיוחד לשם. פלדמן ליאת השם שלי, ולפני שנה וחצי נסענו לאוקראינה לשורשים שלנו, דרוהוביץ', בוריסלב וכאלה. כשהגענו לבאוז'ץ, המדריכה סיפרה בין יתר הסיפורים שהיא בקשר עם מישהי שנכנסה פעמיים לבאוז'ץ להציל את הבן דוד שלה. והיא סיפרה שהיא בקשר איתה ומעניין מה קרה איתה מהיום וזה. ואז רונית קמה ושאלה, קוראים לה, היא אמרה כן. זאת אומרת, זה מין כזה שהיא דיברה על אמא של רונית. שזה פשוט היה, מה זה מרגש? אנחנו כולנו במשך הזמן נהיינו משפחה אחת. את כולנו זה ריגש ברמות, ועל החיים שלה ועל הסיפור של אמא של רונית, היא אמרה, היא מלמדת את התלמידים.
התיכוניסטים שבאים לבקר בברז'ץ. אבא שלי מבוריסלב, משפחה של שישה ילדים. אחת רגע נספתה בשואה, אני קרויה על שמה, שמה העברי היה רבקה. ועלו ארצה ארבעה אחים, כשאחד גר פה קודם, הוא בא בשנות ה-30, הוא גר בקריית חיים, שמו שמואל מאיר, הוא הקים את מפעלי חיש, היום זה מפעל אגם בעין. ואחרי ההורים שלי עברו במלחמה, מה שנקרא אריסקי פפיירה, על ניירות ארי. ועברו הרבה תלאות, אבא שלי כתב ספר על זה, יש לנו את הספר בבית. אני חושבת שהוא גם מכין דגם גדול של רחוב בבוריסלב, וגם יש את זה בזה. ההורים שלי עלו ארצה בשנת 49, בינואר 49, אבא שלי פתח כאן חנות בחיפה, אחי מאיר, ואחר כך אחי נולד בשנת 50, אני נולדתי ב-54. בינתיים עלה עוד דוד ונכנס לחנות בחיפה, אחרי זה עלה עוד דוד. והתפתחו חנות גם בתל אביב, גם אחי מאיר, שבעצם הייתה שם, החנות הזאת בתל אביב. לדוד שלי קראו מוניש, הוא היה גם גבאי בית הכנסת הגדול בתל אביב, באלנבי 69, זה כבר לצערנו לא קיים היום. אבא שלי נפטר לפני 12 שנה, ונשארנו אנחנו, אחי ואני, אחי דובי מתל אביב, דובי מאיר. ואני חושבת שהוא גם קשור איכשהו לארגון. אבא שלי יצר עם דודה שלי כאילו משפחה ארית, עם עדה ואחותה לאה ובן דוד שלהם שמואל שגר עכשיו בארצות הברית, והם היו החזית של המשפחה, זאת אומרת היה אבא שלי ודודה שלי גניה ושל שלושת הילדים האלה, וכמו שפה מישהי סיפרה, לימדו אותם בדיוק איך צריך להתפלל ומה להגיד. בארון בבית הסתתרו סבתא שלי, דוד שלי, דוד של פרידה גם, ודודה, אימא של עדה ולאה, והם יצרו בין שני ארונות, קרבו שני ארונות ונוצרה זווית כזאת. אז כשנגיד מישהו היה דופק בדלת, לשם היו נכנסים. אנחנו היינו עם עדה, הגענו לבית שבו היא נולדה והסתתרה בעליית הגג, בבוריסלב. כן, יכול להיות. אחר כך היא הגיעה ללבוב, שם היא הוחבאה על ידי אחותה, זה מה שאני זוכר. על ידי לא אחותה, אחותה זה לא יכול להיות, כי אחותה הייתה צעירה ממנה. לא, גילה. אחותה צעירה, הדוד, אבא שלי. בלבוב. אצל אבא שלי הם התחברו. אבל הבית בבוריסלב, אנחנו הגענו לעליית הגג. אבא שלי נולד בלבוב. בשנת 12, והיה לו אח קטן בשבע שנים, אבא נולד ב-13 ומייצ'ה נולד ב-20. ובפרוץ המלחמה הוא ברח, הוא היה חייל, היה בן 18, הוא ברח והתגייס לצבא של אנדרס. ואנדרס ב-41 כבר לא קיבל יהודים. אז מכיוון שמייצ'ה נולד בדמביצה, אז הוא החליף את השם לדמביצקי, מקלהופר לדמביצקי. וככה הוא התגייס לאנדרס, מייצ'סלב דמביצקי. היום בדיעבד אני יודעת שיש לו גם ניירות על זה שהוא טבל תפילה בפטיסטית בקרקוב, אבל ב-40 ומשהו, כבר הרבה אחרי סיפור של המלחמה. הוא נכנס עם אנדרס ועבר איתו את כל המסכת הקרבות, ובין היתר נלחם במונטה קסינו, ושם הכיר בחורה איטלקיה והתאהבו, והוא הגיע עד למצרים ודרך מצרים לפלסטינה, לעזה, לרכבת. ולנו היו פה, הייתה לנו פה דודה שעבדה עם חיילי אנדרס, והיא שלפה אותו, היא מצאה אותו ושלחה אותו מפה לאדנבורו, איפה שהיה לו, היה לה בן, ולשם הוא נסע, פר פרוקורה התחתן עם האיטלקיה, והם ניסו, ולדודה שלי הייתה אחות מבוגרת ממנה, כך שכשקללה נולדה, אחותה הגדולה הייתה כבר נשואה באמריקה. הם לא הכירו. אבל היא לא, הם החליטו שהם לא נשארים באיטליה, לא נשארים באירופה, ומקום היחיד שקיבלו כניסה זה ארגנטינה. נסו לארגנטינה, דודה מאיטליה והוא מאנגליה, שם התחברו ושם נולדו שתי בנות. ומשנת 56 או 7, מארגנטינה נסו לארצות הברית, והתיישבו בבוסטון.
ודודי נפטר בשנת 1959. היה בן 39 ונפטר מסרטן. וקראו לו מיצ'סואב דביצקי, דביקי באמריקה, והיו לו שלוש בנות. הקטנה נולדה 7 חודשים אחרי שהוא נפטר. ודודתי נפטרה 12 או 15 שנה אחריו. זאת אומרת, כל עוד אנחנו היינו בפולין ועלינו ארצה ב-68, היינו בקשר עם המשפחה. דודתי ידעה אך ורק אנגלית, רק ורק איטלקית, אז הבת דודה הגדולה, שקראו לה הלנה על שם שתי סבתות שהיו לנו, גם שמי הלנה ברברה, אבל אבא החליט כבר כשהייתי בת שנה או שנתיים שהוא לא יכול לקרוא לי בשם של אמא, אז החליפו את הסדר. וכשעליתי ארצה כבר נשארתי ברברה. וכשאמי נפטרה אנחנו נסענו לאמריקה. אני התחננתי לפני אבא, תן לי את הכתובת של הבנות. אני רוצה למצוא את... לא, מיצ'ו לפני שנפטר, ביקש שהמשפחה לא ידע שהוא היה יהודי. אז לי לא היה, אני השמטתי את הכל, את התמונות, את הכל, אין לי כלום וזהו. עכשיו, אם היו לי בני דודים, אז השם היה נשמר. אבל פה שלוש בנות, השלוש בנות התחתנו, אין לי שום דבר, הייתי 3 פעמים בבוסטון. כי כשאבא נפטר, אני מצאתי את התמונות ומצאתי כתובת. כתבתי לעירייה וכתבתי לזה, אפילו היה לי פתק כזה ממיסת השכבה. כשדודי נפטר אז מתפללים בכנסייה, אז היה לי פתק כזה וזאת כנסייה פרנצ'ישקנית. ניסיתי דרך סטלה מאריס, היום הכל במחשבים. שום דבר לא מצאתי. והייתה לי חברה הכי טובה בפרמינגטון בבוסטון, היא לא מצאה בבוסטון כלום. לפני איזה 0.5 שנה, 3/4 שנה, חברה שלי מעבודה חיתנה בן בבוסטון ונסעה לבקר אותו. והיא צלצלה לי שאנחנו לא ניסע ביחד לאופרה ביום חמישי, כי ביום שלישי, הנה בשקה שכחתי, אני בשדה תעופה, אנחנו סו לבד. משהו בי, את יודעת, אמרתי לאברהם, אני הייתי בעבודה, אמרתי לבעלי, קח את הכתובת, קח את הכתובת כמו שיש, ופקסס לה לפלאפון, לשדה תעופה. חווה, אני מתחננת, נסי לחפש. עכשיו, מה עוד? חווה נסעה לאמריקה. וחווה חזרה אחרי שבועיים ואומרת לי ככה, אם אחת הבנות דודות שלך היא סופרת והיא כותבת בשם הנאורים שלה, אז יש לי אותה. ההרגשה שלך, שמו, זה 50 שנה של חיפושים. 50 שנה של חיפושים של דבר הכי קרוב, כי חוץ מילדים וכלב אין לי כלום. אני לא יודעת כלום ואין לי כלום. יש לי עץ היוחסין שאבא שלי שמר על גופו. וזה יש לי מכל הדורות. והדבר, היא באה לפה, היא נתנה לי את השם, והיא אומרת, חפשי אותה בפייסבוק. ומה אני עושה בפייסבוק? בפייסבוק אני רואה בחורה צעירה, כי התמונה מאוד ישנה. אני באמצע לילה מהירה את בעלי, ואני אומרת לו, תסתכל. יש לנו פה תמונה כשהייתה בת 10, בת 12, דוקומוני פיירשי, מנרות וחולצה לבנה והכל, סמלה לבנה. תסתכל, זה אותו פרצוף, אנחנו מגיעים למסקנה שזה אותו פרצוף. ואז אני מעלה את שמה בפייסבוק, בסקייפ. ויוצאת לי, טיאנה גורהם, פרמינגטון, מסצ'וסטס. אני מצלצלת, ב2 בלילה, לעתים כל כך רחוקות מופיעה בסקייפ, כי השעות, ההפרשי, היא עונה לי תקף, ולא אומרת כלום. You must me my bashka. I look after you 50 years.
עכשיו, מה שמתברר שהבת דודה הכי מבוגרת, שהייתה שנה וחצי, צעירה ממני, נפטרה מסרטן, השנייה והשלישית בחיים, השנייה תוך שבועיים הייתה פה בארץ, וישר לשמה הוסיפה קלחופר, הוסיפה את שם של אבא. עכשיו, הם ידעו כל הזמן, זאת אומרת, הם ידעו די מוקדם אחרי שאבא נפטר, שאבא היה יהודי, ואיך הם ידעו? הם חלבו את זה מאימא, כי את כולם שרפו, עשו קרמציה, ואימא לא נתנה לשרוף את גופו. והם כל הזמן חפרו, אבל קברה אותו כמובן בבית קברות הנוצרי. למה לא נתת לשרוף? כולם שרופים, למה את לא שרפת אותו? ואז היא אמרה, אני לא יודעת מה הוא היה רוצה, אני לא יודעת את זה ממנו, אבל יהודים לא שורפים. ועכשיו היא אומרת, תגידי לנו סוף סוף, אחרי כל כך הרבה שנים, אם אנחנו ילדים של ההורים שלנו, או שאנחנו מאומצות, ולמה? האבא היה שחור, והאימא שחורה איטלקיה, אצלם כולם ג'ינג'ים. אבל אבא שלי היה ג'ינג'י, וסבא היה ג'ינג'י, וסבתא הייתה ג'ינג'ית. לי, במשפחה, אין אף אחד, אני מחכה, אולי משהו יצוץ. הם כולם אדומי שיער, אבל מה זה אדומים? יפה, הם כולם נוצרים. אחד אפילו בעלה הוא פסטור, והיום היא, כשהיא באה לפה, אז היא כבר הבינה שכל התעודות של אבא, הכל פייק. הכל, כי לסבא שלי קראו נורברט קלהופר, ושם פתאום כתוב נורברט דמביצקי, והוא פיברק את הכל. איך זה? אנחנו היום בקשר מאוד מאוד קרוב, מדברות פעמיים בשבוע בטלפון. ואז הרווחתי כאילו שלוש בת דודות, יש להם 11 ילדים ביחד לשלושתם, ויותר מ-30 נכדים.